שלום לכל תושבי המועצה שצופים עכשיו. אני עינב אלפרין סנקר, אני מיד מרדכי ואני מעצבת פנים במקצועית. לכבוד החג, רגע אחרון לפני ליל הסדר, הכנתי שלושה רעיונות פשוטים וקלים לעיצוב השולחן מדברים שיש בבית או בסביבת המאה מטר הקרובים. יש כמה יתרונות בסדר קטן במשפחתי בהיבט העיצובי. אפשר להשקיע יותר בפרטים ובקול סועד, לכתוב ברכות אישיות, להשתמש באביזרים שאין לנו בכמויות גדולות, כמו צלחות ייחודיות, או כוסות, או מפיות בד, ועוד שכאלה. בנוסף לעיצובים, אני אתן בסוף הסרטון הקצר כמה טיפים ורעיונות שגם יוכלו לעזור, אז אל תפספסו. תהנו. דבר ראשון, אני ממליצה מאוד לחשוב על עיצובים אישיים קטנים שלא צריך לפנות מהשולחן לטובת האוכל ונשארים על השולחן כל הערב. העניין העיקרי והחשוב ביותר הוא להיות יצירתיים. תיקחו פרחים מהגינה או מהסביבה הקרובה, זה פסח, חג האביב, הכל פורח, תהנו מזה. צנצנות קטנות, צנצנות של ממרחים, של תרופות, הבקבוקונים החומים הקטנים, מעולים. קופסאות שימורים, בקבוקי בירה. דפי מדפסת אפשר לכתוב עליהם בכתב יד או לתת לילדים לצייר בצבעי מים. הם מעולה בתור פלייסמנטים לצלחות ומכניס גם צבע לשולחן. כל החוטים שאני השתמשתי בהם זה חוט חום, חוט שפגט או חוט שמשון. חוטים בחום ולבן שומרים על מראה נקי וקלאסי. זה מאוד משפר את מראה השולחן. אז שיהיה חג שמח ואינטימי ומלא באהבה, והעיקר שתהנו. ביי.